המכונה הזאת יודעת לייצר עיצוב מיוחד לגלקסי פליפ 4. בואו ננסה אותה. אחרי שנלחץ על הכפתור הזה, אנחנו נוכל לבחור באיזה צבע הפריים שלנו. בואו נבחר ללכת על הכסוף, נעשה נקסט. יש לנו אחרי זה את הצבע של החלק הקדמי של הזכוכית, נלך על הצבע נייבי כחול, ואנחנו נראה אם היא תצליח לייצר את זה. ובחלק התחתון אני הולך קצת להקשות על העניינים ולבחור אדום. אחרי שעשיתי Customize Now, אנחנו ניתן למכונה לעבוד ונראה אותה בעצם מרכיבה לנו עכשיו את הגלקסי פליפ המיוחד שלנו, שבסוף יצא אלינו מפה אם היא תצליח. אז כבר אפשר לראות למעשה את המכונה עוברת בין הפאנלים השונים ולוקחת את החלקים שהזמנו. מה שמטורף פה זה שאתם רואים עכשיו את מה שקורה באתר כשמזמינים טלפון. פשוט המערכת מייצרת את זה כרגע מולנו. Oh my god.